hippopotam. אני רוצה לראות את ההכנה לפני. מתאבטת. לא טעים. היא משאירה את זה בפה. נראה פרצוף של גועל. זה הבישולים של אמא שלך, אין מה לעשות. תתכונני. פולפיל! נו, את ראית בחיים שלך דבר כזה? נו, את יכולה ככה בלילה, תראי. את יכולה ככה בלילה ולחנת. נו, שלום. נו. אין מהדוגמה הזאת, אין. שלום. אוכלת עם
תעזור לצחוק.